קוראים לי שקמה אשל, אני גם בעצמי מטפלת בנטורופתיה ורפואה טבעית מזה כבר 4 שנים, והכרתי את איתאל ושמעתי לראשונה ממנה על השיטה שנקראת BAT והחלטתי לנסות. אז עשיתי גם מפות אינדיאניות וגם את הטיפול עצמו, ופשוט הייתי בתקופה מאוד מאוד קשה מבחינה רגשית, נפשית ואנרגטית, הכל. אמא שלי חלתה בסרטן ופגשתי אותה בתקופת המחלה, מאז היא נפטרה לפני חודשיים, והטיפול נתן לי באמת לעבור את התהליך, את התקופה הזאת בצורה הכי טובה שאפשר, מבחינת נתן לי המון כוחות ולתמוך גם בעצמי וגם במשפחה האישית והמורחבת שלי. כי בטיפול הזה קורים דברים שבאמת, חוץ מהמודעות שהרבה טיפולים נותנים וגם התזונה, זה גם נתן לי מקום, גם באמת להיפגש עם המקומות הכי אמיתיים שלי וממש לעבור תהליך של ריפוי. הטיפול הזה הוא נותן גם כלים באמת של מודעות, וגם הוא נותן עבודה והעצמה אישית. עצם הטיפול עצמו, פשוט קורים דברים שנפתחות לי דלתות, אני פשוט לא מאמינה, גם מבחינה מקצועית וגם מבחינה אישית וגם מבחינה זוגית. כל מה שעלה בטיפול באמת ראיתי תוצאות. זה לא, אפשר להגיד שזה קסם, אבל זה משהו שמחבר אותנו. באמת אני הרגשתי שזה מחבר אותי באמת, כמו שאומרים, מהאני העליון להניח פיזי. באמת להצליח להגשים את הדברים, לממש אותם.